אהלן, קוראים לי נעמי חן, אני מהיישוב פדואל בשומרון. אני מנהלת ביט סטודיו לריקוד, ואני מורה לריקוד של מודרני, ג'אז והיפ-הופ, כבר מעל 10 שנים. בעצם הגעתי לקורס כוריאוגרפיה של אתי אסתר סוויסה, כי אני בעצם חיפשתי כלים. כשאני שואלת את עצמי אם הקורס נתן לי את המענה לזה, אז ללא ספק כן. בעצם אני מרגישה שאני קיבלתי סוג של מדריך משתמש, ומה שאני צריכה לעשות עכשיו זה בעצם לקחת את המדריך משתמש הזה ופשוט לבנות את הכוריאוגרפיות ואת הריקודים שלי. הקורס היה בנוי בצורה מאוד מאוד מפורטת. הכל היה כתוב ומפורט וברור, וגם קראנו וגם יישמנו בסטודיו. הנסיעה לראשון לציון הייתה בערך 1.5 שעות. זה מיס עליי כל השבוע, הנסיעה הזו, אבל זה ללא ספק היה שווה את זה. וכן הייתי עושה את זה שוב, ואני ממש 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 ממליצה.